ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מערוץ 20. היום בשטח שלנו, בבית שלנו בערוץ 20, בירושלים בירתנו הנצחית, אחרי בת ים אתמול, אשדוד, קריית שמונה, עכשיו ירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, ואף ממשלה לא תשנה את העובדה הזאת. זה מה יש, תתרגלו, זה מה יש. האולפן הפתוח, חברים, התוכנית שלכם, השאלות שלכם, התגובות שלכם מהבית. תוכנית סופר מעניינת היום, בהמשך גם יהיה איתנו. בפעם הראשונה נחשוף את מי שמתעד כל הזמן בתוך מחאות, הפגנות, לא יודע, אין לזה מילה, לתופעת האבאמים שם בבלפור, ומי שמתעד אותם וכל הזמן מוציא את הסרטונים המעניינים האלה, שאתה מגלה שרבים המפגינים בכלל אין להם מושג על מה הם מפגינים, כי זה לא יפה, ראיתי שם איזו הגדרה כזאת, כי אני ספיידרמן וככה יגלו אותי, זה נשמע מצחיק, אבל זאת המציאות, חברים יקרים. אז מוטי קסטל, שתמיד מצלם ומתעד ושואל ולא דופק חשבון לאף אחד, אלא רק לאמת, יהיה איתנו כאן בהמשך התוכנית, כאמור, עם השאלות שלכם, התגובות שלכם, הכל, דפי הפייסבוק של חדשות 04-04 ערוץ 20. ימין התחיל, ימין, אלי חזן, אהלן. ערב טוב. יש לך חיוך של בחירות. לא, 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 אני לא מאמין, אני לא מאמין. אתה לא מאמין, באת כבר עם הצבעים של המפלגה, מה אתה, של מפלגה, הליכוד. עורך דין אילן ציון. האמת שהתגעגעתי לפה. כמה זמן, לא היינו פה כבר, הסתובבנו בכמה מקומות. כן, בסדר, אנחנו לירושלים תמיד מתגעגעים. למרות שהיה נורא כיף אבל, אני חייב לומר לך, היה מאוד כיף. אין כמו השטח, תשמעו, אתמול בבת ים, הגענו לשם, ופתאום יורדים תושבים, ראינו אתכם בטלוויזיה, ירדנו למטה עם אוכל ושתייה. אנשים חמים, ארץ ישראל. תקשורת מסוג אחר, תקשורת מחוברת ולא מנותקת. תקשורת מחבקת ולא תקשורת שונאת. זה ערוץ 20. תקשורת שמוסרת את המידע. נכון. ואת הדברים שהעם חשוב לו לשמוע ולדעת. נכון. אין ספק. טוב, עוד מעט נדבר על הדברים האלה, אבל פתחנו רגע עם המילה הזאת בחירות, אז בואו נמשיך עם זה. מה, לא הולכים לבחירות? אני אומר לך שהולכים, אני לא יודע מתי, אבל הולכים לפני שגנץ יתמנה לתפקיד. לא, אני מדבר על עכשיו, לא מדבר על לפני גנץ. זה עכשיו אותו דבר, כמה נשאר לנו? לא, לא, לא. שנה וקצת. אני חושב ששנה וקצת בזמן הפוליטי זה זה המון זמן, אני לא יודע אם נלך לבחירות, אני רוצה להזכיר שהיום ראש הממשלה בישיבת סיעת הליכוד אמר שהמטרה היא לא ללכת לבחירות, אני מקווה שיעבור תקציב חד שנתי כמו שצריך, אני מתקשה להאמין שילכו לבחירות, אני רוצה שתזכרו, בתוך כחול לבן יש את יושבי השורות האחוריות, ואם אנחנו יוצאים לבחירות לא בוודאות שהם יחזרו, ואני לא יודע כיצד הם ינהגו, כלומר בשביל לפזר את הכנסת אתה צריך ערך רוב של 61, אני לא בטוח שיהיה אותו, אני לא בטוח שהולכים לבחירות. למה אתה בטוח אבל? למה אני בטוח? כן. למה אני בטוח? כי אנחנו מכירים את ראש הממשלה בנימין נתניהו. ואם ראש הממשלה בנימין נתניהו לא רוצה את גנץ הרי, הרי ראש הממשלה לא יגרום לכך שעם ישראל יקבל את גנץ למשרה הזאת, אז הוא חייב לפרק את החבילה הזאת לפני. אז מי אמר לך שהלכת לבחירות זה הברירה היחידה? איזו עוד ברירה יש לך? הרגע אמרת אין 61, אז פתאום יהיה? ייתכן שכן. אל תסתור את עצמך. אני לא סותר. אני בכוונה שחשבתי טוב למה שאמרת. אני אומר ייתכן, לא, לא. אם אין 61, אז אין 61, שום הסרט. אז רגע, ואם יבואו ח"כים מהצד השני? מי? אני לא יודע. אתה גם לא יודע. האופציות היחידות, אני שוב אומר, ראש הממשלה בנימין נתניהו לא ייתן לגנץ להיות ראש ממשלה. אם זה על ידי בחירות או על ידי צורה אחרת, אז זה סיפור אחר. אבל זה אומר שעדיין הממשלה הזאת תתפרק. אתה יכול לומר שהיא תשנה את צורתה או תשנה את הרכבה, שאלה מתי. יכול להיות רק דבר אחד, אני חושב שאתה תסכים איתי בזה, שאולי, אלה מהחלק האחרון, התחתון של כחול לבן, שמבינים שהם כבר לא יהיו בכנסת הבא, אין להם שום סיכוי, אז אולי הם יסכימו להצטרף. אני אתן לך דוגמה, קח את פנינה תמנו שאתה. לקחת לי תמנים, כן. טוב לה בתפקיד, היא גם עושה עבודה טובה. לא, מביאים אותה כדוגמה, כי היא הדוגמה הבולטת ביותר, אבל היא לא היחידה. היא גם לא שמאלנית. נכון, ויש עוד אין לה בעיה להישאר. ויש עוד אתה אומר ינקלביץ' ואחרים, אבל השאלה עוד פעם, מה הם יחליטו ויעשו. נכון, אבל אני לא מאמין שזה ילך לבחירות. יכול להיות יהיו פתרונות אחרים. אבל אתה אבל מסכים איתי שאתה לא מאמין שראש הממשלה נתניהו ייתן לגנץ להיות ראש ממשלה. מי אמר לך שזה לא נתניהו ייתן? אני מאמין שגנץ בעצמו לא יגיע לשם. עזוב, אני מדבר מבחינת ראש הממשלה נתניהו. אני לא מאמין שגנץ יהיה ראש ממשלה, ושוב אני אומר... יפה, אתה אומר את מה שאני אומר. בוא, אז אני אגיד לך למה העניין. אתה נגרר פה לשיח של אנשים מהמחנה היריב שלנו, במובן זה שביבי לא ייתן, נתניהו לא ייתן. מי אמר לכם שלך נגיע לזה? אני אגב חייב לומר לך שאני הייתי מאוד שמח, אגב, אם היינו הולכים לבחירות. הייתי מאוד שמח אם הולכים לבחירות, כי אני מסתכל כל הזמן על הנושא של התיקון של מערכת המשפט,
ואני רואה איך יש לנו שיתוף מוחלט, רק שנייה, בנושא הזה. אם היה אפשר, אני מאמין, הנקודה היא אחרת, לדעתי הבעיה היא נעוצה לא בנתניהו דווקא, אני שמעתי את אריה דרי כרגע בערוץ 12 מדבר, והוא ממש לקח איזושהי עמדה שהוא ממש נגד בחירות ויש קורונה וכו'. חייב לומר, לא מבין את העמדה הזו כל כך, אני חושב שהוא לא בדיוק מבין את הסיטואציה. יש לנו פה מערכת משפט שמשתלטת, בית המשפט העליון עם פסיקות מאוד חריגות, היועץ המשפטי לממשלה עם הסדרי ניגוד עניינים, מנסה בעצם לשלול מראש הממשלה כל אפשרות לשלוט במערכת המשפט, ולכן הדרך היחידה לעקוף את זה זה בחירות, אין מה לעשות. או שיקרה איזשהו נס כזה שאני לא רואה אותו. הבעיה היא שהחרדים... תורידו הרגע... חברים את התגובה הזאת בבקשה מהמסך, לא מתאים, שטויות האלה, וזה שהם כאלה זה לא... אנחנו לא צריכים לכתוב את זה גם על המסך, כן. אני אומר, הסיטואציה שכרגע החרדים לא רוצים בחירות, אבל אם הם היו רוצים בחירות, אם היה רוב, אני מאמין שנתניהו מבין שבסיטואציה הזו, היה כדאי ללכת לבחירות. לאו דווקא העניין של גנץ, אם כי אני חייב לומר לך שאני ראיתי את גנץ ברעיון לא מזמן, אני חייב לומר לך, האיש נראה לי שבור לחלוטין, לא נראה לי שהוא בכלל... ולכן, יש לו את הרחן. נראה לי שאתם לא מכירים את גנץ, האיש לא שבור, האיש רוצה להיות ראש ממשלה, והוא מאמין בכנות עצמית שהוא מתאים להיות ראש ממשלה. זה האיש, אתם לא מכירים אותו. בגלל זה הוא לא רצה ללכת לבית ספר. אל תנתחו את זה בצורה אחרת. בגלל זה הוא לא רצה ללכת לבית ספר ואשתו הכריחה אותו. כי לא, כי אם אתם... לא, זה אמירות של... הוא אמר את זה. הרי ברעיונות אנחנו רואים את הרעיונות שלו. בואו, זה לא הכי מחובר שיש, אבל האיש מבחינתו מאמין במלוא הכנות של עצמו שהוא יכול להיות ראש ממשלה. ושהוא ילך עם זה עד הסוף, אל תתבלבלו לרגע. מי שמנתח את הרעיון הזה אחרת, סליחו לי, לא מבין. אוקיי. יכול להיות בועז. לא, עזבו אתכם, מה אתם חיים? אז אחרת הוא ירוץ עם נתניהו, כל מה שהוא אומר, תקציב כזה ומה שאתה רוצה, נשאר בתפקיד. יש סף מסוים, לא, יש סף מסוים שאתה... לא, חברים, בואו, זה לא שם, זה לא שם. הוא מאמין בכנות שהוא יכול להיות ראש ממשלה, ואם הוא לא היה מאמין, אז הוא היה נשאר עם החבורה הקודמת. אני אבל חייב לומר לך שמאוד מאוד מדאיג אותי ההתנהלות של היועץ המשפטי לממשלה, שלוקח פה סמכויות, זה מגיע כבר לרמות מטורפות. מדאיג אותך? מאוד. אותי לא. למה? נראה לך שלא, לא מדאיג מישהו, כולם. אתה אומר את זה כאילו משהו חדש. לא הבנתי לרגע את הציניות. זה כל פעם מגיע לרמה חדשה, תשמע, זה רמה חדשה. זה כבר ממש מגיע לדיקטטורה, ממש בפרצוף שלנו. עוד מתו יפגין איתם ביחד בבלפור, זה רק זה חסר. תשמע, זה הרבה יותר חמור מלהפגין. כל ההפגנות האלה בעצם מקבלות אור ירוק מהפרקליטות, אנחנו כבר דיברנו על זה. כל ההסתה הזו מקבלת אור ירוק מהפרקליטות. אין העמדה לדין של אנשים שקוראים לרצח ראש הממשלה. רק עכשיו אני קורא, שלעומת זאת, אני לא זוכר אפילו על משהו נורא אלמנטרי. איזה בלוגר שהטריד איזה עדה בפרשת הצוללות, בגלל שהוא התחזה לעובד בגוף מודיעיני, מיד נעצר. ומיד המשטרה ביצעה חקירה מדהימה וכולי. אגב, זה לא אומר שלא צריך לעצור. לא, אני כן? אבל גם בצד השני, זה איפה ואיפה. נכון, אבל זה הרבה יותר, דברים הרבה יותר חמורים מזה, דברים מטורפים. אנשים מתאדרים היום בזה שהם קוראים לרצח ראש הממשלה, בתיאורים גרפיים הכי חמורים. תקשיב, הם אפילו לא נחקרים. ואנחנו יודעים כבר שזה לא מהמשטרה, זה מהפרקליטות. עכשיו, צריך להבין, המשטרה לפי חוק, לפי פקודת המשטרה, חייבת לפתוח בחקירה ברגע שקורה דבר כזה. אבל הפרקליטות באיזשהו תרגיל במהלך השנים גנבה את הסמכות הזו, בלי שום סמכות חוקית. בלי שום סמכות חוקית. עזוב, למה אתה הולך רחוק? תגיד לי. אתם יודעים, אני כאן תמיד מכבד את שוטרי ישראל, את משטרת ישראל, וגם את הדוברים, אני מכיר אותם אישית, אנשים באמת טובים. אבל קורה כאן משהו באמת שאי אפשר להבין אותו. כל מחאה, כל הפגנה, הם מעלים סרטונים לפני. של הערכות המשטרה, ראית, אני מפרסם את זה. של הערכות המשטרה. כן, אבל אתה לא רואה את הערכות המשטרה, אתה רואה את הערכות ההפגנה עם שלטים נגד ראש הממשלה. תיעוד משטרתי של דוברות המשטרה, שלטים נגד ראש הממשלה, זה מה שהם מראים. הם עשו את זה גם בצ'ארלס קלור, את ההפגנה הזאת, שבוע שעבר שרק היו ב-400 איש. עכשיו, למה אני בכוונה מזכיר גם את צ'ארלס קלור? כי פה, במוצאי שבת, בהפגנה האחרונה, היה גם הפגנת ימין. את זה לא ראינו שום סרטון, שום דבר. שום דבר. כלום. בתל אביב, ליד ההפגנה שהמשטרה גם כן דיברה עליה, צ'ארלס קלור, קצת ליד, לא כמה קילומטרים שם, הייתה הפגנה בצהלה, ליד בן ארי, נכון. לא ראינו שום מערכות המשטרה נכון. לפני. נכון, ואיפה שמו את המחסומים? איפה עוד ראינו מערכות משטרה? כן. בקסריה, לפני שהפגינו אצל נכון, נתניהו. נכון, נכון, נכון. גם. נכון. אז זה, חברים, אי אפשר כבר להגיד זה ליד. אי אפשר כבר להגיד ליד, זה ממש נראה, כמו משהו מכוון, משטרת ישראל, מפמפמת את ההפגנות שלהם, צריך לומר את האמת. נכון, היא מקבלת הוראות מהפרקליטות. אנחנו יודעים כבר שהפרקליטות זה מין תמנון כזה שפועל בכמה זרועות, כדי בעצם להטריד את נתניהו, להטריל אותו, לגרום לו להתפטר.
הלו, אם הוא לא מבין מכתב האישום יפה שהוא צריך ללכת, אז בוא עכשיו נאפשר להסית נגדו, בוא נאפשר להפגין לו של סנטימטר מהבית, למרות שליד השופטים אתה לא יכול להפגין. הכל מגיע מאותו מקום הפרקליטות, והכל מקבל את האישור של שופטי בגץ. צריך להבין פה, יש לנו פה קרב בין הפרקליטות, מערכת המשפט ובגץ, כן, והפרקליטות, נגד עם ישראל. נתניהו בעצם זה הנציג שלנו, הם נלחמים בו, נלחמים בעצם בנו. הקרב האמיתי זה בינם לבינינו, זה האמת. ואם תשים לב, אגב, המפגינים, מה הם אומרים כל הזמן? מה המנטרה של המפגינים, בועז? אתה יודע מה המנטרה? הם אומרים, הנאשם הם קוראים לו. הם לא מפגינים. לא, אבל אתה בסדר, נעזוב רגע את המונוח. הנשלחים נקרא להם, הנשלחים. מסכים איתך, הנשלחים, אבל מה המנטרה שהם משתמשים בה? הוא נאשם. מה הם רוצים להגיד בזה? הם אומרים ככה, תקשיב, ברגע ששמו לך כתב אישום, גמרנו, הכנסייה קבעה שאתה אשם, מערכת המשפט, לא צריך משפט. מספיק שזה פקיד בפרקליטות ונתן לך כתב אישום, אתה כבר אשם, אדוני. אתה יודע כמה ניגשתי עם המיקרופון שם לשאול אותם? לא, לא, לא מה שראיתם. אוקיי. רצינו לראיין, באמת. שאלתי אותם על מה נתניהו מואשם, על מה הוגש. אין להם מושג. הם לא מבינים כלום בזה. באמת, אני מדבר איתכם אחד אחרי השני, לא בררנו. אתה יודע, ב-12-13 בוררים ונופלים. ברור. אנחנו לא בוררים, ואתה נופל עם כולם. אין להם מושג. בתיק 4,000, בתיק... אין להם מושג, אני אומר לכם, אין להם מושג על מה מדובר בכלל. כי זה עדר שבא לרוח... זה לא עדר, זה עסק ממומן, שכל מי שמוכן לבוא, וכל מי שעכשיו אין לו מטוס לגואה, יכול להגיע גם כן. אתה רואה אותם, עוד מעט נראה את הסרטונים, אתה רואה אותם. זה אנשים שאין להם מושג בכלל, ואתה יודע מה, חלקם אני לא בטוח אפילו יזהו את נתניהו ברחוב, עד כדי כך אני אומר את זה. זה נהיה איזה מין וודסטוק כזה, שמת לב? איזה מין אירוע כזה. אירוע כזה של היכרויות, גברים, נשים, הרבה מאוד מסרים מיניים. מה זה הדבר הזה? אתה רואה ביום שישי עושים לך כאילו ים, חוף ים. כן. תשמעו, חוף, בקיני, באמצע הרחוב בירושלים, בשכונת רחביה, שזו עבירה על החוק. בואו נשים את הדברים על השולחן. זה אלימות, בועז. קודם כל זו עבירה על החוק, דבר שני, אמר לי גם אחד עורכי הדין, אני לא מומחה, אמר לי שזה גם הטרדה מינית. נכון. ברחוב, נכון. ברחוב. להתפשט ברחוב, זה נכון? ולא עושים נכון. שום דבר עם זה. עכשיו, נכון. מי גר שם בשכונה? זה מלא דתיים, חבר'ה שהם כיפות צרוגות, נכון. גרים ברחוב הזה, זה מה שהם צריכים לראות לפני בית כנסת, לא יאמן. מה שאני רוצה להגיד בועז, אולי לסב תשומת לב, בעיניי, לחשוף חזה או דברים כאלה, או להתפשט, או להציג עברי מין בכל מיני זה, זה אלימות. זה לא עניין מיני. למה זו אלימות? הם לוקחים את הערכים שלנו, של החברה שלנו, ורומסים לנו אותם בפרצוף. זו פשוט אלימות. והיא מתכתבת מאוד עם האלימות האחרת שהם נוהגים. אני לא יודע אם ראית, אבל גם רדפו אחרי אבישי בן חיים, ועושים אלימות אחרת. אלה דברים מאוד חמורים. רגע לפני ההפסקה, רק את התגובה כאן, אמיר אברמזון כותב, מה תעשה ליד כאשר יוגש נגדה כתב אישום? כשיוגש, אם יוגש, אני מאמין שאנחנו לא מבטרים בעניין הזה. גם בראש העין אומרים, אין לנו בכלל ספק כאן שאנחנו לפחות נפעל להגיש כתב אישום. שאלה, איך אמרת? הקובע, מנדלבליט, המורה מעם. מומי למברגר. רגע, רגע, המנדלבליט, אני תמיד מוסיף ואני אומר בצורה ודאית, כאילו, אני מזמין אותו כבר שנה לתבוע אותי, השקרן, הרמאי. השקרן והרמאי, מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, ממלא מקום פרקליט המדינה, הוא אדם שקרן. תודה כמה. הוא אדם רמאי, הוא אדם שהדליף מחקירות, הוא אדם שעליו היועץ המשפטי הקודם אמר שהעבירה שלו היא ברף הנמוך. זאת אומרת, הוא אומר שהוא ביצע עבירה, אבל היא ברף הנמוך. הוא זה שמנהל אותנו, הוא זה ששתל מישהי שתשמור עליו ועל אשכנזי. הוא השוטל, גנן הוא נהיה, משתלה יש לו לאיש הזה, חפרפרות. זה האיש הזה שמפעיל את הכל וצוחק על כולם ועושה מה בא לו. זה האיש הזה שאנחנו המטומטמים, המטומטמים, עם, צליחו לי, שמקבלים ומוכנים לקבל את זה. אני לא יאיר לפיד או אחרים שקורא כאן לבלגנים, אבל צריך לדעת איפה להפגין. צריך לדעת איפה להפגין, צריך באמת לדעת איפה להפגין. לא לבזבז כוחות במקומות הלא נכונים. המקומות הנכונים זה מנדלבליט, המקומות הנכונים זה ליד בנערי פרקליט. בדיוק, השופטים. זה המקומות הנכונים, שם צריך להפגין כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, מנדלבליט עוד לא סגרנו את השידור, הכל הוא יכול, לא הכל, כמעט, כמעט, אולי הוא כל כך רוצה לסגור כשאני אומר עליו שהוא שקרן ורמאי והדליף מהחקירות, איזה חגיגה שם בקלטות. איזו חגיגה, אבל מה אכפת לו? הוא קובע מה עושים. הוא קובע מה אכפת לו, תקפצו כולם. יש בריכה, אין בריכה, בקורונה, לא בקורונה, לא מעניין את האיש שום דבר.
שום דבר, שום דבר, שום דבר, ובגלל זה אלי צריך בחירות. עוד פעם לנסות, כל פעם לנסות, לנסות, לנסות. ואם אתה לא תשיג את ה-61? עוד פעם לנסות. שמאל הרי לא יעלה כאן אף פעם. אני מסכים איתך. שמאל לא יעלה, לנסות, לנסות. הלוואי ואתה צודק שהשמאל לא יעלה פה. זה עדיין יותר זול מכל מה שאנחנו אוכלים מסביב. מסכים איתך. הלוואי ואתה צודק לגבי אנשים שהשמאל לא יעלה פה. אגב, אם היו מכילים ריבונות ועוד כל מיני דברים כאלה, זה היה פחות הוצאות למדינה עתידיות. כל מיני דברים שצריך לדבר עליהם, לשים אותם על השולחן במיליארדים של בנייה ביישובים, ועוד המון דברים שהיה מוזיל דירות. יש לזה המון המון השלכות. יושבים כלכלן, הוא יעשה בדיוק סדר, יסביר כמה מיליארדים המדינה תעשה מהדברים האלה. שהשמאל כל פעם תוקע, כמו ניסיון הגז הזה שניסו למנוע, להוציא אותו מהים. ברוך השם. זה מיליארדים הדברים האלה. היה שם כדי... ולכן אני אומר, שווה בחירות על בחירות. למה? כי אנחנו יודעים שרוב העם נמצא בימין, זה הרי רק ליברמן תוקע. נכון. זה רק ליברמן תוקע. אז כן, אז ליברמן בסוף לא יהיה, או שהאלה חבר'ה שלו יבינו, חבר'ה, מה כל פעם אנחנו נשים פתק שלא יוצא ממנו כלום? עוד שנה, עוד שנתיים, בסוף הימין יחזור, ימין יחזור, מסדר את בגץ. לא רואה אופציה אחרת, חברים. זה שווה כל שקל. מוטי קסטל, מה העניינים? שלום לך, ערב טוב. שמע, אם לא אתה, לא היינו יודעים שיש חייזרים בבלפור, לא היינו יודעים שבאמת יש הבאמים. פעם אמרו רק אזור 51, אזור 51 הפך להיות בבלפור. מה המספר שם ב... 51. נכון? לא, מה המספר בבלפור? במעון, לא, זה יוצא סמולנסקי מצד שלו, זה לא המספרים האלה, זה נמוכים יותר אני חושב, אבל אפשר לעשות סדר אולי. זה נראה כבר כמו האזור הזה של האבאמים, תשמע, קודם כל אתה עושה עבודה נפלאה, מסתובב בשטח, עושה עבודה, הבאת סרטונים שאני חייב לומר לך ששינו בעם ישראל, כי הסרטונים האלה רצים, נכון שאנחנו עושים ב-04, מפורסם אצלך, הסרטונים האלה, תורידו רגע רגע את התגובות, שם של מוטי, כי צריך שידעו מי צילם, אבל זה הסרטונים שאתה מצלם, בין השאר, עומד לידם ומצלם ושואל שאלות של עיתונאי, ואתה לא מקבל תשובות. תשמע, אני חושב שחייזרים זו הגדרה מצוינת למה שקורה שם, כי בסוף התמונות מדברות בעד עצמם. מגיעים שם אנשים שמחופשים, אנשים שחושבים שהם באיזושהי קייטנה. אתה יודע מה, הייתה שם איזו בחורה בת 20. שאלתי אותה, תגידי, ראיתי אותה בוכה בדמעות שליש. שאלתי אותה, למה את בוכה? היא אומרת לי, כי לא נתנו לי פה חיים שדמי והחבורה שלו לשיר. אני אומר לה, איך קוראים לך? אז היא אומרת לי, וונדר וומן. ברצינות תאומית. וכמו שראית בסרטון הספיידרמן, שאחד שם אומר לי מפורשות, אני מחפש פרסום. אנשים שמחפשים פרסום, אנשים שחושבים שיש פה איזושהי קייטנה, תשמע, ריח הקטורת שם חזק באוויר, ריקודים מוזרים. אתה עוד עדין, אני לא מדבר על הגרס וכל מה שהולך שם, אני גם מסתובבתי, אתה כאילו אתה ברחוב בלונדון. ריח, כן. אני רואה גם את האנשים זה, יש לי הרבה תמונות ותיעודים של אנשים עם השחטות ועם זה בעצמם. ביום שישי... זה אסור על פי החוק, צריך לומר. זה לא הלגליזציה שמדברים עליה. תשמע, אני חייב לומר לך, כשאני מסתובב שם בפנים, זה כל כך המוני ומטורף שזה נראה לך לרגע שאתה חי פה באיזה משהו נורמלי, ככה זה שם. ביום שישי אתה יכול לראות גם כמויות של ילדים קטנים, את יודעים, האלה אני לא מעלה כי אני לא יודע מה מותר, מה אסור בינני. אסור לך. גם אם זה, גם אם ההורים שם ש... כן, כן. אוקיי, אז אני לא מעלה, אבל הרבה מאוד ילדים קטנים, מופעי טרטלות משונים לחלוטין, גם ברחבת הבריכה כמו שהזכרת קודם, וגם סתם אנשים שהולכים עם בגדי ים ברחוב להנאתם, נשים ומופע... הם כל כך שם, כל כך, אני קראתי להם הבאמים, אבל באמת, אתה יודע, קשה לי להגיד על אנשים בעם שלי כאלה, אבל אתה רואה את, את התמונות האלה, תשימו לנו עוד איזה סרטון או משהו, אנרכיסטים, חברים. אנרכיסטים. עוד שנייה הם מתופפים שם. בועז, וזה החלק הקומי של העניין. בחלק הפחות מצחיק, זה עמותות ארגוני שמאל קיצוני. שאתה רואה... בוא נראה את זה רגע ברשותך, סליחה שאני קוטע, אני רוצה לשמוע, תשמעו את זה. תשמעו. בכוח. הקורונה הסתיימה בעולם, כמו שאתם רואים. ראיתם? אין קורונה בעולם, נגמרה הקורונה. אין קורונה. פיקציה. מי המציא אותה? מי? לא משנה? טוב. בוא, אז... טוב, גם אם אין קורונה, זה לא משנה. אנשים מתים, לא משנה. מה זה משנה? אתה יודע מה מדהים? שהתמונות האלה זה הרבה מאוד מהאנשים בקהל ללא מסכות. אחר כך מספרים לנו על אכיפת יתר על מסכות.
תקשיב, אתה רואה שם דברים שאתה לא מאמין שאתה וה... אתה יודע מה, אפילו המשטרה לפעמים מחלקת להם פידבקים של מחוות, פרחים, פינו את העניין בנימוס. אתה אומר, רגע, אני והמפקד היינו פה באותו אירוע, אנחנו באותו יקום חיים? חוסר אכיפה מוחלט, גם על עניין המסכות, גם על הפרות סדר, כמו שאתה רואה, אנשים יושבים עכשיו, מה שמצולם פה זה בשעה מאוד מאוחרת של הלילה, קרוב לשתיים לפי דעתי, ואנשים על הכביש, והמשטרה מכילה ומכילה ומכילה. טוב, ספיידרמן מאשר שם, אתה לא רואה. כן. לא, מוטי, צריך להוסיף גם, אני גר לא רחוק. אני גר בשכונה ליד, אין מקומות חניה, מוצאי שבת לא היה. כולם חונים על אדום לבן, אתה למשל, לי יש ילדה. על מדרכות. על מדרכות, לי יש למשל ילדה, אני רוצה להוציא אותה עם העגלה, תינוקת, אני לא יכול. ספיידרמן, תתקשר לספיידרמן, ייקח אתכם. הם מאמינים בזה אמיתי. המשטרה תלתה שם שלט ביום שישי שעבר, שהרעש בימי חול מותר עד השעה 9:30. צילמת גם את זה, עשית תיעוד לזה. הגעתי, יש שם שכן שגר קרוב, שהוא בקשר איתי, השכנים שם סובלים, אין להם יום ואין להם לילה. הורדתי אותו למטה, אמרתי לו, בוא נדבר עם השוטרים. תיעדתי, הגעתי למפקדים, מפקד התחנה, מפקד תחנת מוריה בעצמו. והוא אומר לו, תיגש לתחנה. הוא אומר לו, הייתי בתחנה. אבל רגע, ריבונו של עולם, אתם שמתם את השלט הזה, לא אני. אין לכם תשובה? אתם צריכים לעמוד מאחורי הדבר הזה. רעש אימים, רמקולים, אמצעי הגברה למיניהם. אפס אכיפה, השוטרים עומדים. אגב, עוד משהו חשוב לגבי הגרפיטי. אתה תיעדת, תראית איך... תיעדתי את הסרטון הזה. העברתי גם את הפרטים של הבן אדם למשטרה. ביום שישי האחרון היו שם עשרות ילדים שפשוט כמו קטנת קיץ ציירו על הכביש, ומבוגרים, די לקיבוץ ועוד עניינים כאלה ואחרים. עשרות שוטרים מסתובבים בתוך המתחם הזה, ופשוט צופים במדרחש, אתה יודע, בחוסר עניין או ב... זה לא שפי פז, אז לא צריך לעצור אותם. בוודאי. בדיוק. בוודאי. ושפי זה רק איזה כיתוב שניים, פה זה עשרות, זה כבר הרבה יותר, זה תיק יותר גדול. עכשיו, גם אחרי שהוא צילם ושהשוטר עמד לידו, השוטר כבר לא היה נעים, אז הוא לקח אותו לצד והחרים למישהו את הספרי ושחרר אותו. כן, כן. אבל חברים, תראו, זה מי שנמצא במלון המלכים ומסתכל מהחלון, זה מה שהוא רואה. נכון? ככה... אני גם שאל... זו הכיכר שהוא רואה, רק לאחרונה שדרגו את כל האזור הזה. וחבר'ה, זה הזיה. עכשיו, תגיד לי באמת, אני רוצה לשאול אותך, מוטי. אתה הרי פנית... ללא מעט אנשים, וגם בשידור חי, אין פה איזה משהו שאתה בנית ולקחת חלק מזה. שידור חי שרואים אצלך, שאתה מצלם הכל, ואתה שואל אותם שאלות, אני עוד לא נתקלתי במישהו שענה לך תשובה עניינית, מה אני עושה פה? לא רק שהם לא עונים, לא רק שהם לא עונים עניינית, לפעמים הם נמלטים, ואני אומר לבן אדם, רגע, אתה עומד כאן עם שלט, למשל הייתה אחת שעמדה עם שלט, אני ימנית, ואני גם כאן. אז אני שואל אותה, לאיזו מפלגה הצבעת? לא אחת, אגב. והיא פשוט מתחילה לתקוע לי בצפצופים בפנים עם הזמבורות, והיא נמלטת, אחת גם זרקה עליי בקבוק מים, אחר דפק לי על המצלמה. אין להם תשובות. ואני שואל, רגע, אבל למה אתם... תעמוד מאחורי הדברים, אתה עומד פה עם משהו, תסביר אותו. אין להם הסברים. שוב, כמו שאני אומר, קייטנה... פעם הבא שאתה בא, תצעק, הבאתי את התלושי משכורת. תראה איך כולם ירוצו, כמה יצא לי. אבל תראו את האנשים עוד פעם, אני לא אוהב לדבר על אנשים באמת, אני גם לא אוהב להראות פרצופים של אנשים וזה, אבל האנשים האלה מתראיינים מרצון. הם מדברים. נכון. יש משהו לגבי משכורת שאמרת לי. משכורות מנופחות. אגב, השבוע דיברתי עם אורלי בר-לב. היא עושה שם... ריאנת, כי ניגשת אליה, לא לראיין, אבל ניגשת אליה לקחת כמה מילים. לקחת כמה מילים, כי ראיתי את באתר הרשמי שלה, אנשים לא יודעים את זה, אבל הם לא נכנסים לתוך הגיבבק ולראות כמה, מה הסכומים ומה המספרים. ואני רואה רשום 40,000 שקלים, כל חודש בהוראות קבע. יותר, כבר יותר. עכשיו זה כבר עלה, אני חושב שזה בגלל החשיפה שלי, קצת הובכה מהעניין. היא גמגמה גם בשידור, והיא עשתה איזה פוסט, אני רוצה לעשות עיתונות עצמאית. כן, אחרי שאתה חשפת, זה בא, כן. בוודאי. זה להראות שאני יודעת, שאני בעניין, שאני לא מעלימה את זה. נכון מאוד. ו... א', זכותה, אין לי בעיה עם זה, כן? מי שרוצה שיתרום... גם לי אין בעיה עם זה, רק חשוב שאנשים ידעו שמאחורי הדברים האלה עומד כסף ובכמויות עצומות. היא מובילות אומרת, זה גילוי נאות. היא בין המובילים, כן. עכשיו, אגב, אני חייב להגיד לך שאני רואה הרבה אנשים עם מדבקות פה, כמו אברום, כפר רופית, או כל מיני כאלה, אתה רואה בוודאות ש... אני רואה גם את האוטובוסים. העסק הזה ממומן. אני לא אומר שוב שכל האנשים שם ממומנים, אבל יש הרבה אנשים שמגיעים לשם באוטובוסים, חושבים שזה קייטנה. זה בחלק הקומי שלנו. בחלק הפחות קומי, הדבק היחיד שמאחד את האנשים הללו, זה סינת נתניהו. והסיבה היחידה, שהם לא מצליחים בקלפי, פעם אחר פעם. לכן הם מגיעים לשם, ואתה יודע, חושבים שזה איזושהי חגיגה, יש שם הסתה נוראית. זה החלקים המצחיקים, אתה יודע, אנשים רואים, אבל את ההסתה ואת הזה, התקשורת מצנזרת. יום אחד ראיתי בשידור את הכתבים שפשוט, כשהתחילה אלימות על שוטר, פשוט מסיטים את המצלמות שלהם.
פשוט נמלא, אני אומר לו, רגע, מדהים. אני אומר לו, הוא רואה את זה בשטח, זה מדהים. אני אומר לו, התמונות לא מתאימות לכם, אתם ברוכים? הכל בשידור חי, אגב, דף הפייסבוק שלי, יש שם הרבה מאוד עוקבים, כי מחפשים תקשורת הוגנת, תקשורת שתראה להם בתוך ההפגנות מה קורה. ממש. לא עצמאים, לא אבטלה, לא סיפורי אלף לילה ולילה. זה הפרצוף של המחאה הזאת. זה הפרצוף של המחאה הזאת. עזבו, עזבו, לא נעים לי, באמת, תורידו את זה, לא נעים. לא נעים לי להראות בן אדם וכשאני צוחק, אבל... בתקשורת מציירים לך עשרות אנשים שבאים ו... לא יודע, אין להם לחם, מסכנים, אומללים. אני ברובוטריקים פעם הבאה, נראה לי זה הכי חזק. מה הכי חזק אצל הילדים? מה עובד? לא. דורה, משהו שזורקים, לא יש איזה משהו, לא יודע, יש איזה משהו שזורקים ונפתח כדור. איך זה נקרא? לא פה כולם מבוגרים. אתה רואה מה זה? איך קוראים לזה? בקונטרול, נו, זה שזורקים כדור ונפתח. מה זה? למה אתה מדבר? יוצא, זה כוח משהו, כוח משהו, לא יודע, היו פעם כדורים כאלה שזורקים. אז תבוא לשם הרבה כוחות על, יש שם... יש הרבה כוחות על. הרבה מאוד כוחות על. כוחות השאלה על מה? השאלה על מים. מוטי קסטל. תודה רבה. תבוא מדי פעם, אנחנו ככה נחמד לשמוע ולראות את הדברים שאתה עושה. באמת, אף עיתונאי אחר לא נכנס. הוא אמיץ גם, זה אומץ. הוא עובד, כן. תשמע, זה... עיתונאי שבא ושולח חומרים ו... זה מפחיד באמת. וגם דואג שאנחנו נעלה את החומרים. בוא נאמר שאני לא מסתובב שם ככה, כי אם הייתי מסתובב ככה, אז אולי היו גוררים את הגופה שלי מאחורי טנדר, איך הם אמרו שמה? כן, ראינו היום, כן. מוטי, אתה עם כיפה שאתה מגיע לשם? כובע בדרך כלל. כובע. שוב, אם הייתי שם עם כיפה והייתי שואל את השאלות בצורה שאני... אז התשובות הייתה, התשובות היו אחרות. ראינו מה עשו לשר הבק. לא, גם אלימות פיזית, אני רואה את זה. תבינו, זה עונים לו כשחושבים שהוא משלהם עוד. כן, כן, כן. ברור. אין פה, אין פה. הם לא מבינים מה הוא שואל, הם לא מבינים את השאלות, הם לא יודעים מה לענות. מוטי קסטל, תודה רבה. טוב, חייבים לצאת זה, אתה מקבל המון מחמאות בתגובות. כותב לי ליד, בוא, אז התכוונת פוקימון. פוקימון! פוקימון זה טוב אותו? זה חזק? זה חזק, אלא, תגיד לי אם זה חזק או לא, אני, מחר אולי אנחנו בבלפור שם, אנחנו באים עם פוקימון. אני בא פוקימון מחר, תזהרו לכם שם. מי שלא יתראיין אצלי, אני זורק לו את הכדור הזה, יוצא לו, שט, ג'יני מהבקבוק. היי, תהיו לי בריאים, תאמינו לי, אתם כמה מנדטים אתם מביאים לימין עם ההפגנות ההזויות האלה. אבל בסדר, מותר להם. הם מאוד עזרו לנו בזה, כי עכשיו הם אנרכיסטים. מוטי קסטל, תודה רבה. אחרי ההפסקה, עוד השאלות שלכם. הנה, כן, אלעד כותב לי, כן, זה הוא גדול, הוא טוב. תודה, אלעד היקר. הפסקה קלה, ואנחנו הולכים להתאמן וזריקות. שלאק, קלבנג'ה, איך אומרים? משהו כזה, צבי הנינג'ה. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, כותבים לי כאן, קוראים לזה בקוגן, טוב, לא יודע, וגם בפיקאצ'ו וכל הדברים האלה. נחשפת לכל עולם הצעצועים של הילדים. כן, אני קופץ עכשיו לטויז אר אס ואני הולך... הנה, כותבים לנו גם על המסך, לא פוקימון, קוראים לזה פקוגן, לי כתבו כאן בקוגן, אז פקוגן, יאללה, מה זה משנה? הנה, למדנו. טוב, זכרתי את השם הזה מפעם, קנינו כנראה לילדים. אני רוצה לספר לכם רגע משהו שעכשיו אני מקבל. יש כל יום את ההפגנה שעושים ליד הבית של ליד בן ארי. זו שצריכים להגיש נגדה כתב אישום בגין עבירות, עבירות פליליות, עבירות בנייה. ומספרים לי ששם הורידו להם את השלטר ברחוב. אין תאורה. אין תאורה. זה מה שעשו גם... יעני תקלה. אצל אסתר אנחנו חיות. אנחנו נבדוק עוד מעט. אותו אבל... תרגיל אסתר חיות. גם אצל אסתר חיות עשו. גם אותו תרגיל שם. כן. בבלפור לא יורידו את החשמל. ברור. בבלפור מוסיפים חשמל. דין אחד או, לנתניהו ברור. ודין אחד לשאר. אז ליד בן ארי, מה קרה? הורידו את החשמל אצלכם שם כדי שהמפגינים לא יראו אותם או שיקשה עליהם הסיפור? לא יודע, אולי אנחנו באמת נשים שם עמדה ונשדר משם גם עם התאורה של הערוץ, יראו יופי. זה גם רעיון לא רע, אולי אנחנו נגיע לשם. למושב חירות, איזה חירות יש כאן? חירות, חופש, חירות וחופש להפגין. מורידים את האור, שם כנראה המועצה. אז אני מציע חברים שתפגינו כל יום, איך שיורד האור, איך שיורד, מתחיל חושך כל יום, עד הבוקר. תשאירו משמרות שם. אני מבטיח לכם שעל דבר כזה יתרימו גם הציבור כסף. Head start, אני מוכן לקדם. תשימו כל היום שלמושב לא יהיה תאורה, כל הלילה. כל ערב לא תהיה תאורה. עד שלא תהיה ברירה וידליקו. בוא נלך על זה. פשוט לא יאמן. טוב, כותבים לי כל הזמן כאן פסקת ההתגברות. ההתגברות, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, לא תהיה. אתמול שפטל, שהיינו בבת ים,
יחד עם ארי שמה, שפטל אמר שפסקת ההתגברות של הילד שקד, כך הוא אמר, הצעה, חוק מסוכן, כך הוא אומר, אסור שזה יעבור במתכונת הזאת. תעשה לנו קצת סדר, כי ראיתי שגם אתה כתבת על זה. כן, הוא צודק ב-100%. ואני רוצה, יש לי באמת מרזיק את ההצעה של הילד שקד, נקראת חוק יסוד השפיטה, פסקת התגברות. יש שני דברים מרכזיים שצריך לשים לב. קודם כל, הציבור צריך להבין שאין לבג"ץ שום סמכות מכוח החוק לפסול חוקים במדינת ישראל. זו סמכות שבג"ץ לקח לו, החליט שהוא לוקח לו. עכשיו, מה נותנים לו פה? מה הצעת חוק הזו נותנת? קודם כל מכירים בזכות שלו, הכנסת מכירה בזכות שלו לפסול חוקים. אז איך אתה מתמודד עם זה? שנייה רגע. עכשיו, זה דבר ראשון חמור. כי אני אומר, אם גנבת לי משהו ועכשיו אני מאשר לך את זה, זה בכלל לא גישה נכונה. להפך, צריך להחזיר את ה... לקחת לו את הסמכות שהוא לקח שלו כדין. אבל יש פה אספקט אחר בכלל. צריך לשים לב, אין בכלל תקופה, אין בכלל מועדים בהצעה של הילד שקד, או בכלל בכל הצעה. תסביר. אני אסביר לך מה הכוונה. בוא נניח שאתה נותן לשופטי בג"ץ הסמכות לפסול חוק. פה אצלה זה רוב של 8 ו-2/3 מ-11 שופטים, לא חשוב. עכשיו, אתה מעביר איזשהו חוק. בשביל לפסול חוק, הם פרסו כולם, זה בכלל לא משנה הרוב, הם יבואו כולם בשביל מתכנסים, לפסול. הם חבורה מאוד מגובשת, זה לא מפריע להם. אבל הנקודה היא אחרת. תחשוב שאתה העברת איזשהו חוק שלא בא להם. הג'ינג'י מגיש את העתירה הקבועה שלו, אליעד שרגא, או לא משנה מי זה, מגיש עתירה, ואז מה שופטי בג"ץ עושים? אומרים, טוב, צו מניעה נגד החוק שלך, נכון? עד שנקבל החלטה. אבל אין מועדים פה. אז מה השופטים מאוד אוהבים לעשות? אצלם, אגב, זה תרגיל קבוע, אין בעיה. אנחנו נדון בהצעת חוק שלך עוד 4 שנים, 3 שנים, עוד 2 שנה. אתה יודע, כשהם רוצים, הם יכולים לעשות לך דיון עוד 10 דקות, עוד שעתיים, עוד 4 שעות. כשהם רוצים לעצור לך את החוק, הם עושים לך דיון גם עוד 3 חודשים, 4 חודשים. מה שאיילת שקד בעצם אומרת פה עכשיו, היא שוללת בעצם מהממשלה בעצם, סליחה, מהכנסת, כל אפשרות עכשיו להעביר חוק שלא יבוא לשופטי בג"ץ. זה הדבר הכי הזוי שאני ראיתי, אוקיי? הכי הזוי. לכן אני אומר, כל פסקות ההתגברות, בטח ההצעה של שקד, אבל גם הצעות אחרות, הן מאוד מאוד מסוכנות. צריך להבין. הנה, שמעתי את מיגי זוהר שאומר, בוא עכשיו אנחנו נתמוך. עכשיו, למה הוא אומר בוא נתמוך? כי הוא עוד זוכר בפחד את הסיפור הזה עם הניגוד עניינים שמסעו את התרגיל הזה. זוכר? ימינה עכשיו כל הזמן עושה תרגילים כאלה. כל המהות של ימינה כרגע זה להגיש הצעות חוק שיודעת שבעצם כדי להביך את הליכוד. והנה מיקי זוהר רוצה ליפול במלכות הזה. כן, כן, אנחנו גם נתמוך. מה זה, במה? עשים לב, השופטים שותקים. הם מתים שהצעה הזאת תעבור. אם הצעה הזו עוברת, אין יותר כנסת באופן רשמי. כל דבר עכשיו תקבל צו מניעה, אין לך שום חוק יותר לא עובר פה. לכן אני אומר... מה הרעיון? אז למה זה בא? מה, פוליטיקה רק? להטריל? תקשיב, זה מה שאני אומר, כשאתה רוצה להביא, אם אתה, קודם כל, את הילד שקד, אני לא רוצה להרחיב את הדיבור, כבר דיברתי מספיק. אבל אני אומר, באופן עקרוני, אתה רוצה להעביר חוק לתקן משהו, שב עם אנשים שמומחים, זה דבר שדורש, שמה, אני מתייעץ עם אנשים שממש ממש מומחים בנושאים האלה, ואני גם די מומחה יחסית, אני אומר לך... תנסו להעלות את הילד שקד על הקו, בבקשה, חברים, בואו נשמע את אותה לפסקת ההתגברות. תקשיב, אני לא מוצא פתרונות קלים. אין פה פתרון קל לפתור את הבעיה. אתה חייב לעשות טיפול שורש במערכת המשפט. עכשיו, צריך להבין, מערכת המשפט היא כל כך חזקה, שכל הצעה שאתה תעביר, אם היא לא נראית לה, מיד תתחיל לך פה עליהום תקשורתי מטורף, אתה תראה את זה, שים לב איזה שקט יש פה. אתה גם פותח פה את הפתח למעשה, פתחת להם את הפתח, שאתם מנהלים את הגנים. יפה, בדיוק, עכשיו, לכן הם שותקים, בואו נראה, שיעבור, מצוין. אולי הם יפלו במלכודת, אולי מיקי זוהר יעשה את הטעות והם יסכימו. אז איך זה מסביר שליברמן הולך נגד, או שהוא לא מבין את ההצעה? לא, ליברמן הולך, אני אגיד לך מה הרציונל. כל מה שיפגע בנתניהו, ליברמן בעדו. כלומר, כן, אבל זה לא פוגע בנתניהו. נקודת ההנחה... עכשיו הוא יבין אחרי התוכנית הלחוק. נקודת ההנחה, בניגוד למה שאילן אומר, נקודת ההנחה היא שאם תעבור פסקת ההתגברות, אז יוכלו לפסול חוקים או לפסול החלטות של בית המשפט העליון. יותר מזה... אז גם אם אפשר. תעביר היום חוק ותבקר. כן, אבל תקשיב. סליחה, מי מקבל בכלל את הרעיון הזה? מי קיבל את העליונות שלהם? סליחה, אחרי מה שאמרתי לך עכשיו עם המועדים, אתה לא יכול להגיד שום דבר, סלח לי. אלי, עם כל הכבוד לך, אל תפסמס לי את זה, בבקשה. המועדים האלה... אני לא ממסמס. לא, לא, אתה כאילו מעביר את זה הלאה. אני לא קיצוני ממך, אני לא מעביר את זה הלאה. לא קשור לקיצוני בכלל. יש פה בעיית מועדים. הם יתקיעו לך עכשיו כל חוק 4 שנים, עד שהם ידונו בו. אתה רוצה להעביר הצעה, אין בעיה, יש לכם שבועיים לקבל החלטה, עוד שבוע הכנסת תחוקק חוק, בחוק, בסדר. בחוק שיהיה כתוב. תכניס את הזמנים. תכניס את צעד הזמנים, בוא נתחיל עם זה קודם כל. ואז אתה תראה שאם תכניס צעד זמנים, פתאום יתנגדו לך. מה פתאום, אתה מתערב לנו וכולי. עכשיו הם שמים בשקט, יאללה, יאללה, בוא קדימה שיעבירו את זה. אבל גם חוק יסוד, הם כבר הוכיחו שהם מתערבים. זה נכון, אבל צריך לזכור, הם יתערבו כל הזמן שזה בחוק. יגידו שהוא לא חוקתי. הכל בניגוד לחוק, אבל זה מה שחמור. לא, יש הבדל, אם אתה מקבל את החוק והכנסת, אז אומרים, תקשיב, הכנסת קיבלה.
השאלה. מה אתם רוצים? זה אתם עשיתם. כשהם יודעים שהם עושים את זה, האמת זה קשה להם. האמת שהם אומרים את זה כל הזמן. נכון. צריך לומר לזכות בגץ, אומרים, אתם באים אלינו בתלונות, זה אתם חוקקתם. לא, אני לא חושב שזה זכות בגץ, זה הכל טריקים ותירוצים. זה מה שהם אומרים, אני אומר. בסדר, לזכותם, הם אומרים את זה, אתם עשיתם את זה ככה, מה אתם רוצים איתנו? בסדר, אוקיי, אני אומר עדיין, כל האמירות הטריקיות האלה והצבאות האלה, אני לא מתרשם מהם. הם לא אמינים לחלוטין, האמירות האלה. צריך להבין שהכנסת באמת נמצאת בבעיה, כי יש לאנשים עם דעות שונות, אוקיי? גם לא כולם יודעים. דרך אגב, יש אנשים שרוצים לעשות בכוונות טובות, אבל הם לא שמים לב שהם נופלים למקודת. ויש אנשים אחרים שאין להם כוונות טובות, שיש להם רק כוונות אלקטורליות, כלומר, כיסאולוגיה כזו. לכן אני אומר, צריך לשים לב. אני הייתי מאוד מאוד נזהר. אם אתה רוצה לעשות שינוי, אנשים מומחים צריכים לדון בזה ולראות שבאמת הדבר הזה עובד. נושא הזמנים הוא נושא קריטי פה. קריטי. משהו להוסיף, אלי? כן, צריך לומר ביושר מה שאילת שקד וסמוטריץ' לא אומרים ולא עושים. המטרה היא להטריל כמובן את הממשלה או את נתניהו. נכון, גם מצליחים? כן, לצערי יש אנשים בתוך הימין שלא מבינים את המתמטיקה. מה המתמטיקה אומרת? שכל הצעת חוק או הצעה לסדר או הצעה של ועדה לבדיקת ניגוד עניינים של השופטים, ברגע שמביאים הצעה כזאת, הכנסת חוזרת למקור שלה מבחינה מספרית של אחרי הבחירות האחרונות, של ה-61 גוש רק לא ימין, לעומת 59 ימין. כלומר, כל הצעה כזאת היא טיפול. עכשיו, הרבה אנשי ימין כועסים מאוד על הליכוד, למה אתם לא תומכים, למה אתם לא מקדמים, מסיבה מאוד פשוטה, כי זה לא ריאלי לעשות את זה. זה דבר אחד. דבר שני, מעניין אותי עוד משהו. אילת שקד, אם היא באמת הייתה אידיאולוגית, הרי כל הזמן אומרת, נתניהו מנע מאיתנו פסקת התגברות. אז אם את באמת אידיאולוגית, למה לא העלית את זה בכל מקרה? אני יודע את התשובה. כי ככל שאתה מגיע רחוק יותר בעולם הפוליטי, מנעד האחריות שלך עולה. זה כמו להבדיל, להבדיל, להבדיל. נפתלי בנט היה מכיר. ככל שאתה מתקרב למלוכה, אתה נזהר מה... בדיוק. איפה אני רואה את זה? אני אתן דוגמה קטנה שהיא... אתה יודע, בנט מטיל ביקורת על העברת כספים לחמאס. עכשיו, זה אותו בנט שהטיל ביקורת לפני שהוא התמנה להיות שר ביטחון. בתור שר ביטחון הוא אישר העברת כספים לחמאס. זה עבר גם דרכו. הוא לא שונה. אגב, יעלון עשה אותו דבר. אני חושב שהוא עצר דווקא. הוא לא עצר. הלוואי הוא היה עוצר. ליברמן אותו דבר. כשהם הופכים להיות שרי ביטחון. ליברמן זה היוזם של העבר. אבל אני לא מסכים עם הנחת היסוד שלך. שמה? הנחת היסוד שלך אומרת של אנשים אחראים, שפועלים איזה אחראיות. לא, ככל שאתה מתקדם בדרגות. אנשים שהזכרת ליברמן, תקשיב טוב, ליברמן, בנט ושקד, אלה אנשים אופורטוניסטים מוחלטים שמתחזים לימנים. הם בכלל לא ימנים. לא מסכים איתך. אני... לא מסכים איתך, לא. מעולה, יש לנו תוכנית, אני אוהב את סוכניות שלא מסכים איתי, זה מצוין. אני רק אומר שעדיין... לא, אני לא מסכים איתך בקטע הזה, קודם כל, כל הפוליטיקאים הם אותו דבר. אני... לא רק ליברמן, לא רק הילד, ולא רק בנט, כל הפוליטיקאים אותו דבר. כולם מחפשים להתקדם. אחרת הם לא היו בפוליטיקאים. ואני עדיין לא מסכים איתך, ואני אומר לך מדוע. כי יש הבדל... יש פוליטיקאים מסוימים, דרך אגב, זה בסדר שפוליטיקאי, יש לו את הקטע הזה שהוא רוצה, יש את התרגילים, מנוברינג. לא, יש בודדים, יש בודדים. נתניהו כזה. יש באמת בודדים, בשביל להשלים את המשפט שלי, רק סליחה שאני קוטע אותך, יש בודדים באמת, שאני יכול להגיד שהם באמת באו בשביל, אתה יודע, אני אקח כזה יריב לוין. יריב לוין, באו, אמרו לו, קח שר משפטים, מה אני אבוא בשביל כמה חודשים, אני לא אעשה שינויים, אני רוצה לבוא ולעשות. מילה לא שמעת, לא ציוץ, לא כלום. ניר ברקת, צריך להגיד את האמת. הבן אדם הבטיחו לו שר אוצר, יכל לבוא ולעשות רעש, האיש יש לו גם כסף, תאמין לי, הוא היה רוצה מלא שלטים בכל הארץ בשביל לקדם את עצמו. שקט, ואני אומר את זה עכשיו משהו ברמה אישית, אני מדבר איתו הרי, לא רק בתוך האולפן. אומרת, אין, אנחנו צריכים לבנות, הליכוד צריך להצליח, המדינה, אנחנו צריכים, הבן אדם תלך הרצאות, משכנע אותך, למה צריך לעבוד לאט לאט ולהגיע למטרה. יש עוד כמה כאלה שבאים בשביל לעבוד, מאי גולן, תאמין לי, הייתה לה אחלה הצעה בהרבה יותר כסף כזה, אז בעצם הסכמת איתי עכשיו, שיש סוגים, לא, אבל הרוב לא. בסדר, יש סוגים שונים, ואני טוען שהשלושה האלה שאמרת עכשיו, אלה אנשים הם אופורטוניסטים. יש כאלה פוליטיקאים. ליברמן למשל שיחק אותה, תקופה מאוד ארוכה, כמישהו ימני. ארץ נהדרת, בכלל עשו לו תדמית כזה של ימני קיצוני כזה, זה מאוד שרת אותו. נכון. האיש הוא בכלל אנטי-ציוני בכלל. הוא בכלל תומך במשותפת, שתבין. בוא תסתכל מה הוא עושה, זה דברים מזעזעים שהוא עושה. הוא פוסט-ציוני. נכון? עד עכשיו חשבת שהוא בכלל ימני. עכשיו, אותו דבר, אני אומר, אני חייב לומר אחרי ימינה, יש אנשים טובים שאני אומר, אוקיי, יש להם עמדה וכו', סמוטריץ' כאלה וכו', לדעתי, אני מעריך אותם, אני לא מסכים עם כל מה שהם עושים. אבל שקד ובנט ספציפי, תקשיב, אני נודע לי, רק אתה יודע, יפנו את תשומת ליבי, שבנט תומך בשינוי חוק הלאום, אתה קולט? בעיניי,
מי שרוצה לגעת, עובר, נושם ליד חוק הלאום, הוא פוסט-ציוני. וזה דבר הכי חמור. אילן, אתה לא יכול להגזים. ודרך אגב, אני לא מגזים בכלל. זו דעתי, חוק הלאום. אתה לא יכול להגזים. בעיניי, זו דעתי. מישהו שמאלן, חוק הלאום, חוק הלאום מוקדש. שנייה במשפט אחד, מישהו שמאלן, כן, ויודעים את דעתי על בנט, ואני מבקר אותו פה לא אחת, באמת, הרבה, אני גם חוטף על זה על הראש, לא שזה כל כך מעניין אותי, אבל שמאלן לא הולך ובונה להם על הראש ומאשר לבנות מעלון במערת המכפלה. שמאלן לא הולך ונותן להם אישור להחזיר את השוק הסיטונאי. ומי נוגע בחוק הלאום? בחברון לידי ישראל. אני לא מקבל את מה שאמרת. טוב. יש המון אנשי שמאל שהם לא פוסט-ציונים, הם רוצים לשנות חוק הלאום, הם לא פוסט-ציונים. בעיניי הוא פוסט-ציוני. הם ציונים בדיוק כמונו. זה הגדרה שלי. זו הגדרה שלי. אנחנו צריכים לצאת לפרסמות. קלוונג'ה, או איך שאומרים את זה, ומיד קלוונג'ה. קלוונג'ה. איפה ספיידרמן שצריך אותו? התוכנית מסתיימת לנו כל כך מהר, עוד מעט כבר מסיימים את התוכנית. אין דברים כאלה. מרים אנרישי כותבת, אילן תעלוף, כל הכבוד על ההסבר. אני לא יודע על איזה מהם, זה תגובות ממקודם. בועז תעלה את הילד שקד, מנסים, תנסו. אין אמונה במערכת המשפט, ליטורטי חבא כותבת. מרים, אייל ובנט, הילד ובנט עושים הכל כדי... הכל נגד הליכוד, כך היא כותבת, ברור, הם צריכים לקדם את ימינה, גם הליכוד עושה הכל נגד ימינה, זה חלק, ככה זה צריך להיות בפוליטיקה, הכל בסדר, או ככה זה קורה בפוליטיקה, אם זה צריך להיות, זה סיפור אחר. מה עוד? אושרת כותבת, לפי דברי אילן ציון, כך הוא נציל את הממשלה, פסל את פסקת ההתגברות. אבל זה לא מאותה, זה לא היה אותו דבר. זה לא מתוך כוונה. זה גם לא אותה נכון, פסקה. נכון, נכון, נכון מאוד. זה לא אותה פסקה, דבר, אז לא דיברו דבר. על משהו מלא יותר. נכון, נכון, נכון. צריך לומר את הדברים האלה. אבל אם נגיד האלה... אגב, לאוחנה אגב, שאוחנה היה לו הצעה מאוד חשובה אגב, בנושא היועץ המשפטי לממשלה, הוא עמד להעביר חוק באמת מצוין, ומי שתרפד את זה ושינה את החוק והוציא את כל המיץ, זו הייתה הילד שקד. כן, כן, ויריב כותב שאלי חזן צודק, שהם לא פוסט-ציונים. אז יש כל אחד עם ה... כל אחד. טוב, ניר אייסמן בנט גם תמך לתת את הכותל הרפורמים. הוא לא תמך. הוא זה שהחליט להכשיר להם את הרחבה, שעד לרגע זה אין באף אחד. מיליונים בזבזו שם. על חרטה. טוב, מישהו כותב לי שאומרים קלוואן, לא יודע איך אומרים את זה, נו, מה זה משנה? יש משהו חדש אולי, איזה... אני רוצה רובוטריקים, שלחו לי תמונה, אני אראה איך זה. מאז, אני מקבל פה תמונות של צעצועים, אתם לא מבינים מה הולך בוואטסאפ. נבחרה. מאז, כן. טוב, רצית לדבר על פוסט שראית, בעניין הגירוש. גם ציוץ וגם פוסט של העיתונאי טל שניידר מגלובס, שתשמע, זה די הטריד אותי. היא כותבת ככה. 15 שנים להתנתקות, זמן טוב להיזכר שבניגוד לנרטיב שרבים מנסים להשריש, נקודותיים. זה היה מהלך מדיני של הימין הישראלי בהובלת איש הימין שרון ותמיכת איש הימין נתניהו. מי שהתנגדו וחשבו שיציאה חד צדדית ללא הסכם עם מהלך מסוכן, היו השמאל. לראיה, התחזיות הקודרות התממשו, הידרו של מהלך דו צדדי הפך לאסון. ואני קראתי את זה, ותשמע, כמה חצי אמיתות, שקרים, הוצאה מהקונטקסט, אני רוצה לתת... שכתוב מוחלט. שכתוב מוחלט, אני רוצה לתת טיימליין מאוד מאוד מעניין. כמה דקות של הקשבה. מה ששניידר מנסה לעשות זה פשוט לשכתב את ההיסטוריה. אז זה הולך ככה. פברואר 2003, שרון מביע זלזול מוחלט בתוכנית של מצנע לפינוי נצרים. הוא אומר, דין נצרים כדין תל אביב, מקבל 38 מנדטים, יחד עם ישראל בעלייה, זה תוך 40 לליכוד. 26 במאי, שרון אומר, פעם ראשונת המילים, די לכיבוש. אני רוצה להזכיר, שרון הוא זה שדאג להתיישבות יותר מכולם. הוא זה שהנציח את מה שהוא קרא לו אחרי זה, כיבוש. עד אז, השמאל והתקשורת הרי מתאבים את שרון, כן? אותו גיבור במרכאות כפולות של מלחמת לבנון הראשונה. כאן, מה שנקרא, התקשורת מתחילה להתהפך. הוא הופך למשיח, כי הם מבינים שהוא הולך להגשים את חלומם הרטוב. אני רוצה לציין, שניידר אמרה שזה עניין של הליכוד. בליכוד תוקפים את שרון ומתחילים להתארגן מה שנקרא המורדים. 17 בדצמבר 2003, שרון מכריז על הכוונה לבצע התנתקות בכנס הרצליה. 30 במרץ, וחשוב לזכור את הפרטים האלו, 30 במרץ 2004, שרון יוזם משאל מתפקדים ומצהיר, אני מצטט, תוצאת המשאל תחייב את כל נציגי הליכוד ואני בראשם. זה מה שהוא אומר. בשניים במאי 2004, משאל המתפקדים הוא מפסיד 59.5 לעומת 39.7 בעד. כלומר, הליכוד נגד.
בשישה ביוני 2004 מאשרת הממשלה את התוכנית על בסיס פשרת לבני, ולפיה אין הזכור לפינוי יישובים. יש הרי הרבה טענות לנתניהו, למה הוא לא התפטר מהממשלה? שרון, הוא מפטר גם באותו עת את בן ילון ואביגדור ליברמן, על מנת, בדיוק, על מנת ליצור רוב מלאכותי. עכשיו, ראוי להדגיש את הדבר הבא. נרי אבנרי שלנו, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, אדם יקר. הוא העלה לא מזמן סרטון ליוטיוב, שבו הוא מראה איך נתניהו עבד מאחורי הקלעים נגד תוכנית ההינתקות. ונאמר במפורש, למשל, בני בגין אומר באותם ימים במפורש, שנתניהו עובד נגד ההינתקות. גם רמון וגם אמיר פרץ אומרים, נתניהו עובד נגד ההינתקות, את זה טל שניידר לא תזכיר. עכשיו, מה שקורה הוא, אני רוצה להזכיר, שאז לא היה ערוץ 20, אז לא היה ישראל היום, אז הייתה תקשורת הומוגנית אחת, שכל... יכול לא לדבר ולא להזכיר את 04 באותה נשימה. ו-04, בוודאי. לך על זה, מלוא הקרדיט, ככה יוצרים, משנים שיח. אבל באותה עת, התקשורת, כל מי שלא היה עם שרון, עבר תהליך של דמוניזציה, אני הייתי אז יועץ פרלמנטרי בכנסת, אני ראיתי את זה מקרוב. ולכן זה כל כך מרתיח לקרוא את מה שהיא כתבה. עכשיו... אתם זוכרים את האיתרוג של אמנון אברמוביץ'? הרי על מה נתן אמנון אברמוביץ' לשרון איתרוג? אני רוצה להזכיר, שרון נחשד אז בכל מיני חשדות של שחיתות. פרשת האי היווני. בדיוק, פרשת האי היווני, והוא נותן לו מטריית הגנה, התקשורת מאשרת קו כולה. מטרגת אותו. בדיוק. בכנסת מפעילים האנשים של שרון לחץ על אנשים שמתנגדים להינתקות. אני אתן לכם דוגמה שהיא כל כך אירונית. קוראים למי שהתנגד להתנתקות המורדים. אבל זה מה שהם הבטיחו בבחירות, שהם לא יהיו בעד ההינתקות, אבל מתייגים אותם כמורדים. ב-26 באוקטובר 2004, הכנסת מאשרת את התוכנית ברוב של 67 בעד, 45 נגד ו-7 נמנעים. אני רוצה להזכיר, טל כותבת שמי שהתנגדו וחשבו שיציאה חד צדדית ללא הסכם עם מהלך מסוכן, היו השמאל. 67 בעד ברוב של קולות של השמאל. הליכוד התפצל לשתיים פחות או יותר, היה נגד. התוכנית עוברת, על זה אין ספק בכלל בקולות של השמאל. ינואר 2005, מפלגת העבודה, השמאל, נכנס לממשלה של שרון על מנת להבטיח את ההינתקות. ולאחר מכן, וזה הדבר שאני תמיד, כשמדברים על ההינתקות, אני אומר, רגע, אם הליכוד טוב. עשה את זה, רגע, למה שרון הקים את קדימה וריסק את הליכוד? אתה קורא את מה שטל שניידר כותבת, ואתה אומר, איפה את חיה? מה, את מנסה לשכתב את ההיסטוריה? מה את מנסה לעשות? הרי יש עובדות, כתובות, שחור על גבי לבן, יש אירועים, אי אפשר להתכחש להם. תודה רבה לך. בבקשה. תודה לך. לפני הסיום רק אני חייב לספר, קודם כל כותבים לנו כאן, מחר טו, כותב לנו ניר צור, מחר, בערב טו, באב, תעשו תוכנית קצת חגיגית. כל תוכנית פה חגיגית, אתה לא רואה, אנחנו צוחקים כל התוכנית. לך לבלפור מחר, תצחק בלי סוף. כמה בנגה אמרו לי, אני מקווה שאמרתי נכון, או מה עושים, איך עושים תנועה, זה בעצם הפוקימון. נלמד בסוף, עד מחר מופיע לך שתבוא עם מסכה. יש לך שיעורי בית ללמוד את זה. כן, נעשה את זה עם מסכה, זה באמת, טוב לצחוק בעד ארצנו. נקרא לזה כך. טוב, בעניין הזה אני רואה את התגובות שלכם, כל הדברים האלה. אני חייב להזכיר כאן משהו שמזכיר לי רוני, היום פרסמנו ב-04-04 פרסום ראשון, שמנסים להריץ את חיים ביבס. חיים ביבס, יושב ראש השלטון המקומי, ראש המועצה מודיעין, ראות, מקבים, ריבות, או כל הסדר הנכון, מנסים להריץ אותו, איש ליכוד, שהיה בקשר טוב עם נתניהו לאחרונה קצת זה, מנסים להריץ אותו מפלגה נפרדת, שתיקח קולות מכחול לבן ומהליכוד, שיתמודד מול נתניהו. זה הרצון, מאחורי הנושא הזה עומדים גם אנשים שחלקם, אחד מהם לפחות, שגם בתוך המערך הזה בודק את ההתכנות, הריץ גם בין האלה שהיו בקמפיין של כחול לבן, של גנץ, בבחירות של לפני שנה. אז זה ההתרחשות שמתרחשת. אנחנו מנסים להביא את התגובה של חיים ביבס, כשמישל מכנין שלנו מ-04-04 פנתה, הרים אליו טלפון, אז אומר הוא יחזור אחר כך, שהיא כבר שלחה את ההודעה לו ולדוברים, מאז נדם הטלפון. כן. נסגר. נעלם, נראה מה עכשיו מכינים, בטח יגידו פייק ניוז, אבל פייק, אנחנו, יש לנו את המקורות ואת החומרים שלנו, אז חיים ביבס, יש כאלה המנסים להריץ אותו עכשיו להתמודד, ככל הנראה, במפלגה חדשה, נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, לא הולך להם כלום, מנסים כבר מתוכו. נו, ברור. אם לא הולך עם זה, ילך עם זה. נכון. בוא נזכור רק את הפרט הבא. מסכנים אנשי השמאל, כל פעם יש להם מישהו חדש, עד שמתרגלים קורות חיים שלו. בוא נזכור רק את העובדה הבאה. כל מי שיצא נגד נתניהו מתוך הליכוד, מ-2009 ועד היום, הפסיד. זה משהו שהם צריכים לזכור. גם לא מתוך הליכוד. לא, זה ברור, זה goes without saying. לא, אבל את ספיידרמן עוד לא ניצח.
מועמד השמאל עכשיו, ספיידרמן, אותו עוד לא ניצח. הייתה אומרת, לא יודע, אותו עוד לא ניצח. כוחות האופל, וזה כולם ביחד, כוחות העל, נגד ראש הממשלה. אלי חזן, תודה רבה, אילן ציון. תודה רבה, אל תצפה בתוכנית בדרך שלא תצחק לנו, ותיסע בסיום בזהירות. זה מה שחשוב, ועד כאן חברים, האולפן הפתוח, אני היום מגיע מהר מאוד עם הקורא הקווי, שק, מגיע טיק טק הביתה, הכל בסדר, אנחנו ניפגש כאן גם מחר, אחרינו החדשות, לא לעזוב, לצפות ולראות, אולי תהיה הפתעה, אולי אצלכם איזה קורא הקביש מאיזה מקום, מי יודע. לילה טוב, המשך צפייה מהנה.